שלום, חזק וברוך לכבוד הרב, מורנו הרב שליטה, היום בעזרת השם מדבר בהלכות חג החנוכה. בחנוכה. בזאתו את בעל נדבר בהלכות חג החנוכה, כפי שהותיאנו הזמן, שלכולנכם שבוע טוב, בשורות טובות, ישועות ונחמות. איזה נס היה קודם, נס חנוכה או נס פורים? איזה נס היה בהיסטוריה של עם ישראל קודם? האם נס חנוכה או נס פורים? פורים. פורים או חנוכה? פורים בצד הדבות, לא מצאו בחניות. אה? בחנוכה אתה בחניות. אבל איזה נס היה קודם? פורים. פורים היה קודם בהיסטוריה או קודם חנוכה? בית ראשון, בית שני. וחנוכה היה בית שני. חזק וברוך. פורים היה קודם. קודם היה נס פורים. אחר כך היה נס חנוכה. שנס חנוכה מתי היה? היה בחורבן בית שני. מה שאין כאן פורים מתי? לפני חורבן בית שני. אז תדעו, פורים היה ואחר כך היה נס חנוכה. הנה רבי דוד, בטח מהרב ברוך שרגע הוא שמע את זה, בגבעה הצרפתית. טוב, מוריי ורבותיי, וסימן אח, פח השמן, הנה, קיבלתם את רבי דוד, אומר לכם פה סימן מובהק, פח פורים חנוכה. מורי ורבותיי, מה היה? הגמרא אומרת, הרשעים האלה גזרו על עם ישראל שלושה גזרות. לא לשמור שבת, לא לעשות את מילה, ודבר שלישי, קידוש הלבנה. היה אגמון, רשע ארור, תמה מתומה, שהוא גזר גזרה שכל בת, ביום שהיא נישאת, בפני כן צריכה לבוא להתחתן איתו. אחרי שתתחתן איתו, היא תלך לבעלה. ומי שלא תעשה, כן? הוציאו אותה לאורג. הנה מוריי ורבותיי, הגמרא מספרת, הייתה יהודית בת כהן גדול, הייתה יפת תואר, יפת מראה. לא היה יותר יפה ממנה. איזה יופי. הוא היה משתגע על יופייה. וחיכה לרגע ולעת, מתי היא הגיעה היום שלה להתחתן, ואז חז ושלום יעשה בת העבירה. והנה הגמרא אומרת, כשם שהייתה יפה, כך הייתה חכמה. הייתה גאונית, חכמה מאוד. הנה הגיע היום שלה, מה עשתה? לקחה איתה קט חלב. אתם יודעים, חלב לא היה כמו של היום, חלב מים עם חלב. פעם חלב, זה היה סמיך, המבוגרים יותר טובים יודעים יותר ממני. מור אבי סיפר לנו שהם היו פותחים את החלב מהבקבוק הסוכית, היה קרום של שומן בפתח של הבקבוק, נכון? ככה היה כל כך שומני, כל כך טעים. היה ממש שומני וסמיך, כמו סחלב. ומי זה היה מרדים. היא באה אליו עם קט של חלב, ורשע הזה טבע אותה. אמר לו, בוא, בטח, מה שתגיד, אתה המלך, אבל בוא נשתה, נאכל. והנה הגמרא אומר, התחילה להשקות אותו חלב, שותה חלב, שותה, שותה, פתאום אמר, הוא קצת ינוח, עייף, מרגיש עייף מדי. בזמנם, המלכים, מה הכבוד שלהם היה? היה להם חרב מונחת על צוואריהם, אבל הנרתיק היה גוש של זהב. ובתוך הנרתיק היה בפנים חרב. זה היה הכבוד שלהם, גם הידית של החרב, גם גוש של זהב. והנה היא אמרת, נו עוז אלוקים! ישראל בגאוותו בשחקים. השתבח שמו שלפה ממנו את החרב, וטרק, ערפה את ראשו. איך שערפה את ראשו, שמה אותו הראש שלו איפה? בתוך הקט של החלב. הרי שתתו את הכל, גם הוא את הכל. שמה את זה, יצאה החוצה, אמרה לכל השרים, המלך ביקש לא להיכנס פנימה. המלך עייף, הוא רוצה לנוח עכשיו, לא להיכנס, אף אחד לא להתקרב לשם. טוב, והיא לקחה את הראש העולמי לחשמונאי. אתם יודעים, הגמרא עומד במסכת סנהדרין, שרוצים לנצח את האויב, מה צריך לעשות? ברגע שהחיילים רואים שהצליחו להרוג את המלך שלהם, נכנס להם פחד בתוך ליבם. למה? הם אומרים, אם יצריכו להרוג את המלך, כל שכן שצריכו להרוג אותם. והנה נתנה את הראש שלו לחשמונאי. כמה היו חשמונאי ובניו? מי יודע? חשמונאי ובניו היו 13. 13 חיילים על עם ישראל. יש מן דמר שאומר שהיו 15. ואז הוא לקח את הראש של הגמון המנובל הזה של המלך,
על מוד של ברזל, והתחיל לרוץ אחרי האויבים, ונהיה רעש גדול שהצליחו להרוג את האגמון. אז מה הם חשבו? בטח כמה חיילים מתוכם יש שהם כאילו נגדם. ואז הגמרא אומרת שנתנו בהם מכה, מה ששום מדינה לא הצליחה לפגוע בחשמונאים, ביוונים, שום מדינה לא הצליחה, חשמונאו ובניו הצליחו לפגוע בהם. ואז התגלה שמו שהקרוי ברכו ברבים, ואז באו לבית המקדש, ובאו רצו, צריכים להדיק נרות חנוכה, נרות של בית המקדש. ואז לא היה להם שמן, עד שמה הם מצאו? מצאו שמן שהוא מספיק רק ליום אחד. עכשיו מה הבעיה? כדי להביא שמן, מאיפה היו מביאים? היו מביאים שמן מגוש חלב, אתם יודעים איפה זה עוזי? ליד צפת, בין ספסופה לצפת, יש שם עמו שאני הייתי גר בצפת, במשך 4 שנים היה לנו שם קהילה. אז שמה, אז זה ממש גוש חלב מאוד קרוב. אני רוצה לומר לכם, עד היום הזה, שמה מגדלים הכי הרבה זיתים במדינה. שמה. כן, כן. כן, ליד רבי שם, ליד מירון, בדיוק. צמוד מאוד. זה, אתה רואה שם, הנוטלים פה, נכון. הערבים פה, והם... הם ביניהם. עכשיו לא מזמן מצאו שם איזה ערבי אחד בתוך פח זה ושחטו אותה שמה. ביניהם שמה יש מלחמות. אמן. עכשיו מוריי ורבותיי, אז שם מצאו. עכשיו כמה ימים הלוך? 4 ימים הלוך. 4 ימים חזור. שואל הבית יוסף, רבי יוסף קארו, שאלה חזקה. למה עושים חנוכה 8 ימים? הרי הנס, כמה זמן בתכלס הוא היה? 7 ימים. שהרי שמן אחד ליום הראשון היה מספיק או לא, מצאו שמן פח אחד, שהוא מספיק ליום אחד. אז אם כן, כמה הנס היה? 7 ימים, לא 8 ימים. שהרי לא, זה לא שלא היה להם בכלל שמן והוא דלק מאליו. אלא מה? מצאו שמן שהוא מספיק ליום אחד, ו4 ימים הלוך כדי להביא שמן. 4 ימים חזור. אז יוצא שיום אחד זה בכלל לא נס. אז שואל, או רבה רבי ניסים, אז שואל מרן הבית יוסף, שאלה חזקה, למה אנחנו עושים נרות חנוכה 8 ימים? הרי 7 ימים מספיק. ואם תשימו לב מוריי ורבותיי, שום חג, אבל שום חג לא עושים אותו, את החג הזה, לא אומרים 8 ימים, נו, מה אתה שואל? אבל ביום הראשון היה להם שמן או לא? היה להם שמן, אז זה לא נס. זה, אבל היה נס, אבל היה שמן, אז זה לא נס בכלל. אבל אתה אומר שאתה עושה את הנס על השמן עצמו. מוריי ורבותיי, אתם יודעים כמה תירוצים יש על זה? 101 תירוצים. אני אתן לכם 80, ואתם תמשיכו הלאה. טוב, ניתן לכם 4 שכותב אותם הבית יוסף. תראו מה זה חידושים מתוקים מדבש. כותב אותם רבי יוסף קארו, בדיוק בסימן של הלכות חג החנוכה. והוא זה ששאל את השאלה הזאת, למה אנחנו עושים נס חנוכה 8 ימים? הרי היום הראשון זה לא נס. תירוץ ראשון מתרץ. הם לקחו את השמן, אמרו תראה, כמה זמן צריך שידלק השמן? כל היום, נכון? הם אמרו תראה, אם נשפוך את כל השמן, שהוא יספיק את כל היום, כל שאר הימים, לא יש שמן. לא יש שמן. מה הם אמרו? נשים קצת, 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 שידלק היום 0.5 שעה. מחר 0.5 שעה. כל יום 0.5 שעה, ועל ידי כך, ככה יהיה כל יום נרות דלוקים. 7 ימים? 8 ימים. אמרו, ניקח עכשיו 8 ימים, הם יודעים שלא יהיה להם, רק מה שיש להם פה. לקחו את השמן של יום אחד, חילקו אותו ל8. שכל יום זה ידק, במקום יום שלם, רק 0.5 שעה, שעה. ואז בא הקדוש ברוך הוא עשה נס, שאותו השמן ששמו כבר ביום הראשון קצת, דלה כל היום כולו. ביום השני, כל היום כולו. אז יוצא שנס חנוכה, כמה ימים הוא היה? לא 7 ימים, 8 ימים, שכבר מהיום הראשון, שהם שמו קצת שמן, הוא דלק ליום שלם. זה תירוץ ראשון שכותב אותו מרן הבית יוסף. תירוץ שני, מוריי ורבותיי, שכותב עוד מרן הבית יוסף, שהם ממו לו, נמלא את כל השמן שיהיה רק להיום. מה יהיה עוד 7 ימים? לא יהיה שמן, שלא יישאר כלום. ואז כשמדליקים את השמן, מה צריך להיות השמן? ללכת ולרדת. לדוגמה, אדם בא בליל שבת, ביום שישי, מדליק נרות שבת, שם שמן. מה קורה לשמן? עד 1-2 בלילה הולך, יורד, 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 עד שלא נשאר כלום.
אז הם, מה הם אמרו? בואו נשפור את כל השמן ליום הראשון. מחר שלא יהיה, אין מה לעשות. מה עשה כבר? הוא עשה נס. שמו את השמן עד הסוף, הוא צריך להתחיל לרדת. הוא צריך להתחיל לרדת השמן. לא יורד, עומד. לא יורד, עומד. עכשיו כבר שעה, שעות בצהריים, צריך כבר לרדת קצת מהבוקר. עדיין נשאר למעלה. עדיין נשאר למעלה. אז יוצא שנס חנוכה כבר ממתי הוא נעשה? כבר מהיום הראשון. שהשמן נשאר מלא כל שמונת הימים. שביום הראשון כבר התחיל, היה צריך להתחיל לרדת. הוא לא ירד. לא הבנתי למה שמונה ימים. לא נגרע ממנו. נו? לא הבנתי למה שמונה ימים. בגלל שכבר מהיום הראשון היה צריך להתחיל לרדת השמן, נכון? הם מילאו עד הסוף, נכון? אז מה צריך להתחיל לרדת? מה? בגלל שהנס הראשון כבר היה. מהיום הראשון. או, תראו צלישי, עצם זה שמצאו את השמן זה נס. שהרי היוונים הם מחשימם, כבר עשו את הכל, ללכת ולתמות את כל השמנים. עצם נס שמצאו את השמן ולא נגעו בזה, זה נס. אתם יודעים, שום חג אנחנו לא אומרים תעלה לשלם שמונה ימים. פסח, פעם אחת אומרים תעלה לשלם עם ברכה. פסח. סוכות רק שבעה ימים. בחג החנוכה אומרים שמונה ימים מתעלל עם ברכה, מוראי גבותי, שום חג בכל החגים שיש לעם ישראל. בכל הימים מתועים. ולמה? תדעו לכם, היוונים הם לא אויבי ישראל. הם אמרו ליהודים, בואו ניתן לכם שערים, ג'ובים, הכל ניתן לכם. מה שאתם רוצים ניתן לכם. עוד משלה. הכל, הכל, העיקר, אל תהיו יהודים. העיקר, אל תשמעו תורת השם. העיקר, אל תשמעו שבת. העיקר, אל תניחו תפילין. כן. העיקר, אל תתרחקו מהשם. לא שרויות, לא גרים, לא כלום. אבל, ובלב... ישראל. תא ונשים ויום אחד. באה התורה שם את נס פורים. עם כל הכבוד שרצו להרוג אותנו, כמה שלא פגע בעם ישראל ברוחניות, יום אחד מספיק לעשות זכר לפורים. אבל חנוכה, מה, לא הם עשו, לא, מה הם לא עשו לעם ישראל? תראו היום, אדם שהוא לא לומד תורה, במיידית הוא מקבל תקציב על המעונות של הילדים שלו. המדינה באה משלמת לו את זה, העיקר תלמד תורה. אדם שהוא לא לומד תורה, כבר יש לו כבר כל מיני עטבות שיכול להגיע לכל מיני מקומות. אבל ישתבח שמו, אדם צריך לדעת, מוריי ורבותיי, כי למה אנחנו אומרים כל הזמן, כשם שעשית ניסים עם אבות אבותינו, כן תעשים אותנו בימים ההם, ובזמן הזה, תדעו לכם, גם עכשיו הדור שלנו, אנחנו נמצאים במלחמת היוונים, שזה לא מלחמה גשמית, זה כל זה מלחמה רוחנית, רוצים לפגוע במה? בישיבות, בעמלי תורה, בקשרויות של עם ישראל, בחופות, בחופה וקידושין, מה רוצים לעשות? לבוא, מי שרוצה להתגייר או מי שרוצה להתגייר דרך מייל. שולחת הודעת מייל לרשעים האלה, היא ממלאה את הפרטים שלה, יאללה, מותרים לכם, מותרים, את יהודיה לכל דבר, זה עושים לה ביהודי, בתעודת זהות יהודיה. וכל הבאים שרוצים ממנה גויים, ומתבוללים חס ושלום בעם ישראל. זה המטרה שלהם, לעקור את התורה, לעקור את היהדות. אבל זה לא יעזור להם. למה? כי בגלל שעם ישראל בכל זאת ממשיכים לעסוק בתורה הראשונה, אדוני עוז עמו ייתן, אדוני וארץ ובו שלום. אין נקמות אדוני, אין נקמות הופיע. קדוש ברוך הוא, חסדן, רחמן, באיזשהו רואה שתאי רבב האלה, את כל הגויים, מנסים לפגוע בתורת ישראל, זה הדבר שהכי ינקום בהם. תראו את זה במו עינינו, עודרו עינינו, ויסלח ליבנו, כי בשעתך בטחנו. כותב הזוהר הקדוש, רבי ניסים, זה דבר עצום שראינו, שהוא אומר, בדיקווה דמשיכתא, התחברו האסלאם והנצרות והערב רם לעשות יד אחת נגד תורת ישראל. ככה הוא כותב רזור הקדוש. הנצרות והאסלאם והערב רב בראשם לעשות על התורה ועל על, על השם על משיכו. ותראו מה זה, זה בדיוק עכשיו רואים את האסלאם, תראו מי האמין, יש לנו פה ראש ממשלה שהוא בכלל לא, איפה הגענו איתו, שהוא מחליט מה יהיה פה ומה לא יהיה. וגם יש את הנוצרים, תראו מה שמקים בתורת ישראל, ביהדות ישראל ובקשרות ישראל, מהערב רם מנפנפים חזק בדגל.
ואז השתבר שמו האל הטוב, השלחנו עוד משיח בן דוד בקאו במהרה, שאדם צריך לדעת, סגולה בדוקה, מוריי ורבותיי, תקשיבו טוב, סגולה בדוקה, לחנוכה משתייך כי זה הקודש קיימה, זיווגים, רפואה, בדור שלנו, אין מי שרוצה ישועת השם, אין אחד בדור שלנו שרוצה ישועת שמיים, זה בחיי המשפחה, בחיים הכלליים, בחיים עם אשתו, ריבונו של עולם, אדם צריך לדעת, נרות החנוכה, כמה זמן צריך שיהיה דלוקים, כמו שעוד מעט נסביר, מינימום, חצי שעה. בחצי שעה הראשונה עדיין יעמוד מול הנרות כל שמונת הימים, לא רק יום אחד, כל שמונת הימים אתה מפנה מזמנך בחצי שעה הנרות, שהנרות דולקים בחצי שעה הראשונה, ואתה עומד מול הנרות, תבקש מהשם בקשות, תבקש. תבקש, מה אתה רוצה תבקש? כל יום את אותה בקשה, את אותן בקשות. ואל כביר לא יימס בתפילתך, השם ישתבר שמו הרחמן, ייתן לך את תפילתך, למה? הגמרא אומרת, שאדם שהוא מודה להשם, אני שהשם עשה אימו, שיצפה שהשם יעשה לו עוד יותר ניסים. למה? הקדוש ברוך הוא אומר, תראו, בא בני אהובי, עשיתי לו נס, תראו איך הוא מודה לי, איך הוא מעלל אותי, מה הוא רוצה עוד? תנו לו, תנו לו. מה שיבקש, תתנו לו במיידית. לא תחסיכו, למה? הוא יודע לפרגן, זה כמו שאדם בא עזר לאיזה בן אדם, היה זקוק ל-200 שקל, אמר לו, אתה יכול לעזור לי ב-200 שקל? כן, כך, הנה, תחת צדקה. היום למחרת המנוול הזה פוגע באותו אדם שנתן אותה 200 שקל. וואי, כפוי טובה, מנוול. כנגד יש אדם אחר, ביקש 200 שקל. מאז נתת לו את זה, כל היום אומר לך, תודה רבה, עזרת לי מאוד. השם יעזור לך, השם ייתן לך נחת מכל יצאיך לצאיך. באמת מכיר טובה. לאחר מכן, אחרי תקופה שהוא עוד פעם אולי צריך עוד עזרה בכמה שקלים. אתה תיתן לו או לא תיתן לו? בטח, כך עוד יותר. אתה יודע להכיר בטובה שעושים איתך? עיקר יותר ויותר. זה בדיוק כלפי שמיה. שאדם מודה להשם עניין שהשם עשה איתו, שיצפה שהשם עשה לו עוד יותר ניסים. עכשיו נרות חנוכה, למה אנחנו מדליקים נרות חנוכה? מה, השם עשה לו נס? אדם פרטי, מה קרה שאנחנו עושים עכשיו נרות חנוכה? אלא אנחנו מודיעים להשם על הניסים והחנוכים שהוא עשה ועושה ועשה איתנו. ואז בא הקב"ה ואומר, וואי, הוא מודה לי, אה? מה תבקש אני אתן לך? לכן, בחצי שעה הזאת שהם דולקים, זה עת רצון לאדם, אתה מודה לי. השם אומר, אתה מודה לי, אתה מעלל אותי. בוא, כך, מה שתבקש, ייתן לך. ואנחנו ראינו בזה ניסים ונפלאות, אתם יודעים, אני סיפרתי איזה פעם אחת, שהתחתנתי עם אשתי הרבנית, השם מאחים רק על שונאי ישראל, אמרו לנו, לא יודעים אם יהיה סיכוי שנזכה לזה הקודש, כמה קר יש שעה עם ההורים האלה, הרופאים, ככה אמרו, היינו בצער גדול. זה הבידו בחנוכה ממש, ואז קיבלנו עצמנו 8 ימים לעמוד. מול הנרות, 8 ימים, לבקש, לבקש, השתבח, שמו 2 אחרי חנוכה, בשורות טובות. ממש ככה, היה נס, נס, ראינו את השם, וברור השם, כבר שנפטר, השם פותח תמיד. שאדם צריך לדעת, שבחצי שעה הראשונה, זה עת רצון, מוריי ורבותיי, זה עת רצון לפני השם יתברך. ואדם ישתדל לנצל את הזמן הזה, יש כאלה חס ושלום בבית, בדרך כלל, מתי יש מריבות בבית? שיש חופש. כל הימים, ההוא בעבודה, האישה עסוקה בעניינים שלה, בקושי מתראים, בקושי מדברים, פחות גם מריבות. אבל פתאום נהיה חופש, נוסעים עכשיו לדובאי. נוסעים, אחד סיפר לי, כן, הלך שבוע לחוץ לארץ, כל השבוע רב עם אשתו, כל הטיול. לא דיברו, רב הוא אמר, עשה לי את הטיול. אמרתי, כבר בעולם הזה אתה משלם את העונש, הולך לחוץ לשדות דרים, ריבונו של עולם, שמרחם. אז עכשיו בחנוכה, אדם לא עשה מריבות, תנצל את זה לזמן של עת תפילה להשם יתברך. אדם ילך, יתפעל להשם, יעמוד מול הנרות, יתפעל לבקש מהשם, ריבונו של עולם, תושיע אותי, רבי חיים פלאצ'י, הגאון רבי חיים פלאצ'י היה מגדולי טורקיה בעיר אזמיר. היה מגדולי טורקיה, פעם בטורקיה, היה קהילה ענקית של יהודים, היה ממש, הרבה גדולי ישראל בטורקיה. ואז קרה אסון גדול לרבי חיים פלאצ'י, הוא כתב למעלה מ-60 ספרים. פעם, גם אם אחד שם נשרף לאדם הכתיבי יד, היום יש מחשבים, נשמר לך, אתה שולח את זה, הכל, כאילו הכל עולם. פעם מה שכתבת, אם אחד שם נאבד, הלך, לא היה מדפסה שאפשר לצלם את זה. לא היה דברים שהיית יכול לעשות, לשכפל את המדפסת, כלום. ואז בר מינן פרצה שריפה גדולה בטורקיה, בביתו של רבי חיים פלאצ'י. וכל הספרים שלו עלו בלהבות. הכל הלך לאיבדון. לא עותקים, לא כלום.
ונכנס לזה למשבר חייו, שהיה כל כולו בצער גדול, לא יום ולא לילה, עד שחז ושלום חששו לחייו. מרוב שנכנס לצער וצער, חששו לחייו. היה לרבי חיים פלאצ'י שלושה בנים, רבי אברהם פלאצ'י, רבי יצחק פלאצ'י ורבי יעקב. רבי אברהם, הוא לא חיבר שום ספר, תראו, מכל הילדים הוא לא חיבר. בא לאבא שלו, אמר לו, אבא, אל תצטער, רוב הספרים שלך נכתוב על כתב יד. אמר, איך? אמר, אני, כותבים, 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 אחד אחרי השני. אתה רק כל היום מקריא, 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 כותב, כותב. הוא יתעייף, אחרי 3 שעות הוא מתחיל. כל היום אתה שיש לך זמן, יום ולילה הם כותבים, יהיה לך פה כתבנים. והשתבר שמו, החזירו את רוב ספריו של רבי חיים פלאצ'י. למעלה מ-50 ספרים חזרו. והוא אמר לו, תדע, בני אהובי, אני יודע שבגלל כל השנים שהיית איתי, לא הספקת לכתוב ספר אתה בעצמך, אבל אני מבטיח לך ששכר שעסקו בלימודם, גם אתה תהיה בחלק בכל זה. שכל זה חזר רק בזכותך, בזכותך, בני אהובי, בני בחורי, רבי אברהם פלאצ'י. אומר רבי אברהם פלאצ'י, מספר מעשה נורא ונשגב רבי חיים פלאצ'י על חג החנוכה. שהוא מספר שבר מינה הייתה איזו אישה אחת עם 9 ילדים, אותה מילה המשפחה היו עם 9 ילדים, ונכנס להם כמו חישוף ורוע מזלם שכל יום, שכל תקופה לא עליכם, הבן אחד נהיה חולה, חולה חולה, עד שזמר, מת מן העולם. אחד אחרי בן, 4 ילדים, שקלה את חייה. ואמר רבי חיים פלאצ'י, עשינו לה תיקונים, ועשינו לה דברים, ולא הצליחו לעצור את המגפה הזאת. לא הצליחו. אומר, הגיע זמן חג החנוכה, עשו לה את כל התיקון. הוא אומר, רק בזכות חג החנוכה, מאז נעצרה המגפה לאותה משפחה. ואמר, כל זה לא בזכות כלום, רק בזכות הכוח של חג החנוכה. חג החנוכה זה נטו, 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 מה? חג רוחני. כל החגים יש לך רוב לאכול בשר ויין, כל החגים סוכות, פסח, שבועות, פורים, וכן הלאה. חנוכה אין שום חיוב, אולי אוכלים סוגבניות, זכר לשמן או, או מעדני חלב, שכל זה גם לא חובה. אבל חובה לאכול בשר לא. למה? זה נטו רוחני. מה זה הרוחני? זה הנשמה. מה זה הנשמה? נר מצווה ותורה אור. שאדם צריך לדעת, מוריי ורבותיי, לא עלינו. אדם נפטר מן העולם. שאדם נפטר מן העולם, מה מדליקים? מדליקים נר. נר נשמה. מה זה הנר הנשמה הזאת? שזה יהיה נשמתו. שידוע שיש כאלה מקפידים. שכל השנה תהיה נר דלוק לעילוי נשמת הנפטר, לא רק בשבוע, לא רק בחודש, כל השנה כולה, כולל ה-11 חודש. ולמה? בגלל שגם זה שם כותב מרן החידה שיש בזה מעלה גדולה, דבר חשוב. ולמה? רוחניות, זה הנשמה של הנפטר. זה בדיוק אנחנו מדיקים נרות בחג החנוכה, מה זה נשמה שלנו, של העם היהודי, שאדם צריך להתפלל גם על רוחניות של הבית שלו. בדור שלנו, איזה קשיים יש לאדם? פעם אדם היה מתחתן, זהו, אין לו ניסיונות. התחתן, אשתו בסלו, כל השטויות, כל הדמיונות, יש לו את אשתו, הכל בסדר. היום יצאנו הרב עם העץ הערה שנהיה היום, כל המכשירים גם במיוחד. איזה יצרים נהיה לנו בצערנו הרב, בחובות, הכל נהיה. כשאדם צריך לדעת, להתפלל, כותב רבי חיים פלאצ'י על הרוחניותו של האדם, במיוחד מתי? בחג החנוכה, שזה זמן של רוחניות וגשמיות. שהידי שאדם מתפלל, אל כביר לא ימד את תפייתם של רבים. מורה ורבותה, הלכה ראשונה, כותב מרן שצריך להדליק את הנרות חנוכה בפתח הבית. מאיזה צד? צד שמאל. למה? מימין יש את המזוזה. משמאל את החנוכיה ובאמצע את הציצית. ועל זה נאמר, והנר וחוט המשולש לא במהרה ינתק. כי על ידי כך, אדם מוקף במצוות. מה יהיה הדין? הצמח דיוד אחת השמח. צמח יש תיבות, צדיק, ציצית. מם, מזוזה. חטא, חנוכיה. הצמח דוד, עבדך מרת השמח. מוריי ורבותיי, כותב מרן, היום בדור שלנו זה לא ככה. היום מי שמדליק בפתח של הבית שלו, אם הוא גר בקומה שנייה או בקומה שלישית, עם כל הכבוד, זה לא פרסום הניסח חזק. אם הוא ישים את זה בחוץ, זה בהרבה יותר מפרסומי ניסה. מה זה אומר? בחלון הבית. או שיש לו מרפסת, שהמרפסת היא נוטה לרשות הרבים. עם כל הכבוד שתשים בבית, מי יראה את זה בפתח של הבית? רק מי שעולה ויורד. אבל אם אני אשים את זה במרפסת, או אני אשים את זה בחלון של הבית, או שאני אשים את זה במקום שהוא יותר מצוי, בהרבה יותר יהיו אנשים.
נכון, לא אומר שהרב שלמה זלמן היואר בחיה אומר שתמיד פתח הבית עדיף, אבל ההלכה, פסק מרן רבנו עובדיה על פי דברי הרמב״ם, שתמיד המדד של נרות החנוכה מסתכלים איפה יהיה יותר פרסום הנס. איפה תדליק? בחלון יהיה יותר אנשים יראו, שם תדליק. במרפסת, שם תדליק. בפתח של הבית, שם תדליק. זה המדד. איפה יותר אנשים? מי שרוצה להדליק ארבע חנוכיות בכל פתחי הבית, אין בעיה. אבל יברך ברכה אחת, לפתור את הכל, כן? אין בעיה. אבל איפה, על מה תברך? איפה ששם רואים יותר אנשים, שם זה המצווה החשובה ביותר לעשות, פרסומי ניסה. שהפרסום, לכן, אם אדם ידליק נרות חנוכה ביום, זה שטויות והבלים. תדליק להדליק נרות חנוכיה דווקא מתי? בלילה, בצד הכוכבים. ולמה? שאז ניכר לעיני כולם, וזה דבר עצום. עכשיו, מוריי ורבותיי, זמן הדלקת הנרות, בצאת הכוכבים, 13 וחצי דקות זמניות אחרי השקיעה. בין הארבעים. מהלילה. עכשיו מוריי ורבותיי, מה יעדים? אם אדם יש לו חתונה, אותו אדם יש לו חתונה או איזה אירוע, הוא יודע, תשמע, אני מגיע לבית בשעה 10, 11, 12, 1 בלילה. האם עדיין הוא יכול להדליק? אבל לא, הוא יוצא מוקדם, החתונה באשדוד, בצפת. תדעו לכם את זה. מוריי ורבותיי, כל זמן שלא עלה עלות השחר, יכול להדליק נרות חנוכה. אפילו לא עלה עלות השחר. אפילו בשלוש בלילה, אפילו בשלוש בלילה, הוא עכשיו עובד, מה אתה רוצה ממנו? יוצא לפני הזמן. עכשיו, לא יכול להדליק מפני צאת הכוכבים. הייתי בקטמון אתמול, מישהו אמר לי, חצי שעה, כן, כן. חצי שעה הראשונה של הדלקה שלך. גם עדיף, תמיד ובוודאי שעדיף להתחיל להדליק בצאת הכוכבים. אבל אם כי הוא לא הספקת, בדיוק, חצי שעה. שאלה שנשאל מורנו ורבנו יותר את השם מרן רבנו עובדיה. הרי אם אדם לא בא לבית באותו יום, הוא יכול לשלוח את אשתו שתדליק. יש אדם, יש לו שתי אופציות, הוא יודע, אני מגיע כל יום, מתי אני מגיע לעבודה, מהעבודה, שעה 9 בערב. לא מגיע כמו איזה אפנדי בשעה 6, מגיע לבית בשעה 9 בערב. יש לו שתי אופציות, או שהוא יתקשר לאשתו, יגיד לי, אשתי היקרה אהובתי, לכי תדליקי את הנרות, אבל מה הבעיה? כשאישה מדליקה, אין את האווירה של חנוכה, היא מדליקה וזהו. או שכולם יחכו לו, בשעה 9 הוא יבוא. מה עדיף? בצד הכוכבים? אומר הרב יעקב יוסף, עדיף שידליק בזמן. אבל הרבי ניסים, הראשון לציון מספר שמרן רבנו עובדיה היה בחנוכה מסתובב בערבים, בזכות הרבים. קבוע, הם היו מדליקים את הנרות בעשר. אז שאשתו הרבנית מרגלית הייתה יכולה להדליק. הייתה אומר, לא, הוא ידליק. הייתה מתעקשת שהוא רק מרן ידליק. איפה היה מדליק? מה הפירוש? בחלון הבית? מה אתה שואל זה? אמרתי, מה אתה שואל? מה אתה שואל, צדיק? בבית שלו. אז אני לא יודע איפה המדליק. בדיוק באיזה מקום. איפה המדליק? בתוך הבית? בוודאי, אמרנו שאפילו אם אדם שעה 3 לפנות בוקר, או ארבע, הרב יעקב יוסף היום אומר, אחרי חצי שעה כבר אי אפשר להדליק. נכון, בלי ברכה. הוא היום אומר, מדליק בלי ברכה. ודאי. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כן. בחצי שעה הראשונה לכתחילה צריך להדליק. ואם הוא לא הספיק להדליק בחצי שעה הראשונה, אפילו באמצע הלילה הוא יכול להדליק. אבל, עם ברכה, בטח עם ברכה. אבל טוב לכתחילה להעיר את אחד מבני הבית, שיראו את הדלקת נרות החנוכה, בלי שום חשש, בלי שום ספק. מה יהיה הדין? אדם כיבדו אותו שידליק את הנרות בבית הכנסת. אמרו לו, אתה צדיק, אתה תומך תורה, אתה ירא שמיים, בכבוד תדליק את הנרות בבית הכנסת. שאחרי שהוא ידליק בבית הכנסת, הוא בא לבית. האם הוא יכול לברך עוד פעם את כל הברכות? תשובה, בוודאי שכן.
יכול לבאר את כל הברכות, כולם. נכון, שיש אומרים, את ברכת שהחיינו עדיף שאשתו תברך אם זה ביום הראשון, אבל מעיקר הדין, גם ברכת שהחיינו אותו אדם, יכול לברך בלי שום חשש ובלי שום ספק. עכשיו, מוריי ורבותיי, הנרות צריך, כמה זמן צריך שיהיה דלוקים הנרות? יש בזה שלוש דעות. מגן אברהם אומר, צריך עד חצות הלילה. ככה מגן אברהם אומר? שצריך שיהיה הנרות דלוקים עד 11:30 בלילה, דעה ראשונה. דעה שנייה, כל הלילה. הרי אולי יקומו אנשים מעלות השחר, מלפני עלות השחר. וההלכה פסק מעון ורבנו עתיר את השם, מרן רבנו עובדיה וכן המשנה ברורה, מרן אחידה וכן הלאה. שאדם יכול, אדם מדליק נרות עד מתי? חצי שעה מספיק. ודיו. לא צריך, גם פסק ככה משנה ברורה. שחצי שעה מספיק, אבל עד רבה. בטח, הרב יעקב יוסף נשאל, הרב יעקב יוסף נשאל אם אני עכשיו בבית, ידעתי את הנרות בתוך הבית, ואחרי שידעתי את הנרות אני הולך מהבית, הוא מפחד שלא יהיה שריפה. שלא יהיה שריפה, אני רוצה לחבות את הנרות לפני שאני יוצא מהבית. האם מותר או אסור? תשובה היא מותר. אם הנרות דלקו חצי שעה, אחרי חצי שעה מותר לי לחבות את הנרות. אבל ודאי, עוד פעם, ודאי. כן, ודאי שעדיף שהנרות ימשיכו להיות דלוקים. עדיף. שהנרות עדיף שימשיכו להיות דלוקים גם אחרי חצי שעה. אבל אם אותו אדם הוא עוזב את הבית והוא מפחד שחד שלנו יש שריפה וזה הוא רוצה לחבות, מותר. או למשל הוא הולך לישון, לא יודע מי הולך לישון בשעה 5 בערב. אבל הוא מפחד את זה, מותר. אבל בתנאי שיהיו דלוקים. חוץ ביום שישי. שעד ביום שישי כמה צריך שיהיה שמן דולק? צריך שיהיה עכשיו, צריך שיהיה דלוק חצי שעה. כן, אבל מה הוא עושה? יש רבע שעה מלפני השקיעה. הוא מדליק את הנרות חנוכה. זה את הכוכבים. אז יש לנו רבע שעה מלפני השקיעה שצריך שיהיה דלוק. עוד רבע שעה של מה? של בין השמשות. ועוד חצי שעה שצריך את הכוכבים. שהעיקר שיהיה השמן דולק בערב שבת, חצי שעה אחרי צאת הכוכבים. עכשיו, מורי ורבותיי, נכבטה, אין זקוק לה. אם נכבה על נרות, לא צריך עוד פעם להדליק אותם. אבל מה יעדים ביום שישי? ביום שישי. ידאג, שמתי נרות בשמן שידלקו שעה ורבע, כדי שזה יהיה חצי שעה דולק אחרי צאת הכוכבים. איך שהדלקתי, אחד הילדים שיהיה בריא שיחק בכדור, בום! העיף את זה על הנרות, חיבה לי את כל הנרות. האם גם בזה אומרים נכבטה נזקוק לה? מחלוקת. הרשב"א אומר, כל מה שאומרים שנכבטה אין זקוק לה, דווקא שהדלקתי את זה בזמנה, בצאת הכוכבים. עכשיו הדלקתי את זה בצאת הכוכבים, נכון שאחרי זה נכבה, הנה ההדלקה עושה מצווה, לא צריך לעזור ולהדליק, אם הוא רוצה לאכול, בלי ברכה. אבל ביום שישי, כשאתה מדליק את זה מפני השקיעה, זה בזמנה או לא בזמנה? זה לא בזמנה. כאילו לא הדליק בכלל. לכן אומר הרשב"א, בכזה מקרה אתה תהיה חייב לחזור ולהדליק אם נכבה בערב שישי, בערב שבת, כל זמן שלא היה צאת הכוכבים, כל זמן שלא נכנס שבת. אבל להלכה נקד מרן כמו הרמב״ם, שגם בזה אנחנו אומרים, כיוון שהדלקת זה הזמן שלה. למה? למה אומרים את זה? מה התשובה? תשמעו טוב מוריי ורבותיי, דניאל, איש חמודות, ענה לדניאל בגבור דעברתה. מה עם דניאל? שאנחנו אומרים בספיחות, ענה לדניאל בגבור דעברתה. מה מספרת? דניאל היה יועץ של המלך. המלך גוי. רשע. אבל יודע שיהודים הם האמת. יודע שתורת ישראל היא האמת. והנה דניאל, מורי ורבותיי, היה המלך מתחבב אותו מאוד מאוד, ואוהב אותו אהבת נפש. וכל מקום היה עושה לו כבוד גדול. כנגד זה, שרי המלך שנאו מאוד את דניאל, כמו שהיום מורי ורבותיי, תראו, יראי השם, נמאסו. גמרא אומרת, במסכת סוטה, דף ממחץ, שאחד הסימנים לדורו של המשיח, יראי השם, נמאסו. אדם שירא שמיים ישנאו אותו. יהיה הסתה נגדו בתקשורת. כל היום ינסו איך לפגוע בהם.
כל היום ינסו איך להפחית אותם, אבל לא עזור להם, אבל זה סימן מובהק לדור של המשיח. אז אומרים מוריי ורבותיי, דניאל, מרוב הגאונות שלו, הנה, אוטוטו, זהו, נגמרו הסימנים, רק נשאר לגאולה. אז הגמרא אומרת שאויבי דניאל רצו להוריד אותו עם מלכותו, מה עשו? הלכו, הביאו חוק בכנסת, הביאו חוק. מה החוק שהם הביאו? שמי עכשיו כל מי שרוצה לבקש בקשה, רק מבקש או מהשרים של המלך או מהמלך בעצמו. לא יכול לבקש בקשה משום אדם. למה הם עשו את זה? כדי להפיל, להעביר את החוק הזה כדי להפיל את דניאל. למה דניאל? איפה היה מתפלל תפילת מנחה שחרית וערבית? בארמון של המלך. אז איך שעבר החוק הזה, ראו אותו מתפלל שם שחרית. חוק המדינה, והנה, שהחוק אומר שאסור לבקש בקשה משום אדם בעולם, משום איש בעולם, רק ממי? רק מהמלך ומהשרים, ואתה עולה ומבקש בקשה מהאלוקים שלך. לכן בא מספר התנ"ך, שישר הוציאו על דניאל גזר דין מוות, אבל מה, גם חתמו שם למטה בחוק הזה, בסעיף, שיהרגו אותו במיטה משונה. איזה מיטה? בתוך העריות, זרקו אותו לתוך כלוב של עריות. כמה עריות היה שם? 9 עריות! ברדלסים, נמרים, אתם יודעים, כתוב, הביא אסקה נמר. מה זה, מאיפה בא הנמר? אתם יודעים מאיפה בא הנמר? הוא ממזר! מי זה? הגמרא אומרת שהנמר הוא בא שהלוויה היא קוראה לבעלה כדי שיתחתן איתה. החזירים רק שומעים את זה, הם הולכים אליה. ואז מתוך החזיר והלוויה יוצא הנמר. ולכן הוא אומר, ואז כאן הנמר, הזות שלו, הרעות שלו, אין... והנה אומרת הגמרא, לקחו 9 עריות, הריבו אותם שבוע ימים, לא נתנו להם לאכול כלום. ואז תפסו את דניאל, הופ, לתוך הגוף העריות. מה הוא אומר, תשתבח שמו, העריות יושבים מסביב דניאל, והוא לומד תורה, עושה מנגינות, עושה, בכלל הוא רוצה לעשות סיבוב על איזה נמר אחד, עושה לו שם סיבובים. היה שם אחד השרים הרשעים שהיה שונא מאוד את דניאל, אמר למר, כבוד המלך, אתה יודע למה הוא לא מצליח, לא הורגים אותו? הם לא, הם סבעים, הם פחדים מבשר בדם. וגם הם סבעים, לכן. אמר בוא, בוא, נכון, אתה צודק. דבריך דברי אמת. אמר בוא נתפוס אותך, נזרוק אותך לבפנים, ונראה מה יהיה. ואז תפסו את דניאל, הגמרא מספר, את השר של המלך המנוול הזה, הגוי הרשע הזה, השליחו אותו לתוך גוף העריות. הגמרא אומרת שלא הספיק לנחות לקרקעית של הכלוב, כבר באוויר קפצו עליו. וגמרו עליו. כן, יעבדו כל אויביך השם. קרוב, כל הרשעים האלה שעושים ככה לתורה של עם ישראל. למה אני אומר, הגמרא אומרת, תענה לדניאל בגוד עבריתא. יש אומרים, תקשיבו טוב, שזה היה סמוך ונהיה לחג החנוכה. ככה יש אומרים. זה לא לכולם, מה יש ככה אומרים? כאדם צריך לדעת שחג החנוכה, יש אומרים שעל החנוכה הזו, אנחנו במקום להגיד על הניסים, נגיד על המיסים. אבל חז ושלום לא ככה, אנחנו מאמינים, בני מאמינים, שכשם שהשם עשה עם אבות אבותינו ניסים בימים ההם, ככה עשה איתנו בזמן הזה, השם רחמן, חבר'ה, אל תתחשבו, אדם לא יתעש מן הרחמים. הרבה פעמים, בשביל הישועה צריך להיות מצוקה. מי אומר את זה? כתוב, מצמיח קרן ישועה. מה הפירוש מצמיח קרן ישועה? אנחנו אומרים בתפילה, באו אתה השם, מצמיח קרן ישועה. תגיד, עושה ישועה, בורר ישועה, מייצר ישועה. מה זה מצמיח? אלא מוריי ורבותיי, אדם, מי שקצת מבין במשתלה, איך גודל עץ תפוזים? איך גודל עץ תפוחים? אדם לוקח גרעין, שם בתוך האדמה, הוא מתרכב, מתרכב, מתקרכב הגרעין, מתוך הריקבון שלו מתחיל השורשים לגדול, העץ. חייב שהגרעין יתרכב, ומתוך זה גודל העץ. אז הוא אומר, מצמיח קרן ישועה. הרבה פעמים יש לאדם קושי. הוא אומר, ישועה מאין יבוא עזרי? זה מרגיש כבר, אין לו מנוס.
מרגיש שהגיעו מים הנפש, מצמיח כן, שעה, אתה רכוב, אה? אתה מרגיש שכבר התרכבת עם הקושי הזה מפה, מתוך הריקבון, מתוך הקושי, יהיה לך ישועה, לכן הוא אומר, מצמיח כן, ישועה. גם בדור שלנו, שאנחנו רואים כאילו את הקושי האדיר הזה, אתה צריך לדעת, שאין ספק שמתוך הקושי יהיה אור גדול, זכות השם ירים קרנה של תורה מעלה מעלה, זכות השם ייתן בלילים של כל בני ובנות ישראל עשו בתשובה שלמה לפניו, ואין ספק שאל כביר, לא אמא לתפילת של רבים, אוי ואבותיי, זכות דברי התורה האלה יהיה רפואתו השלמה של אברהם, דניאל בן אורה, אריאל, שישים של הרפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, יקיים בו הפסוק, ורגלי חסדיו ישמור, השם יבטא את כל, יבטא מעלו מעל כל ישראל, כל מיני גזרות קשות ורעות, יצא את כל מכל חול יום אחר, כל צהום בקרוב, יזכה לראות בחופתו של שלמה בן ליאור המלכה, יזכה להיות בקרוב חתן, עם זיווג הגון, וכן משה בן, אה? אחי וכן? רן ופנינה וכן? יוסף יצחק עזרא. בן יונה. הם וכל הרווקים והרווקים יזכו לזיווגים הגונים וכל ניסיון אור בצהל זה הקודש כאמר יזכה בקרוב בכלל ישראל בן מרגלית אילנית. יזכה לגאולה של הרווקים ואין נושא יזכה במהרה ואבינו אמן. בכבוד הרב. שיהיה בשורות טובות. חיים טוב רבי ניסים. תבוא כל שבוע רבי ניסים. אתה מהיר לנו. הנה תשאל אותם. באת השבוע אני עוד יותר יפה. בכבוד. חנוכה שמח, חנוכה שמח לכל בית ישראל.